שלום חברים, היום אני רוצה לדבר איתכם למה יש רוע בעולם. הקדמה קטנה, הסרטון הזה הוא למי שמבין כבר שאמונה יכולה להוציא את הבן אדם תלוש מהמציאות. ואנחנו לא רוצים להאמין, אנחנו רוצים לדעת. ומלאה הארץ דעה את השם. צריך לדעת. לדעת, לדעת, לדעת. לסמוך על החושם לדעת, ואני יודע מה אני רואה, מה אני שומע, מה אני מרגיש, ומה הידיעות שלנו, אנחנו רוצים להגיע לכל מה שצריך לדעת. זאת אומרת, יש בורא, תדע להוכיח, יש כמה בורים, תדע להוכיח, כן. אני רוצה לפתוח לכם פה כיוון חשיבה, תהיו עם ראש פתוח, שההסבר ההגיוני היחיד שמצאתי, שיש יותר מבורא אחד. אז אחרי ההקדמה הזאת, בואו נראה למה יש רוע בעולם? למה אני חושב שיש יותר מבורא אחד? וואו, תראו את הלשון הזאת, היא אוהבת חסה. ואני הייתי מאשים את הבורא כל הזמן ואומר לו, תשמע, אתה פשוט משוגע, אתה חולה בראש, משהו דפוק אצלך. למה אתה מאפשר סבל בעולם? אתם יודעים, לקחת את הטבע ולהשחית אותו, איך יהיה טבע? מה, אתה סדיסט, אתה נלחם בעצמך? הייתי מאשים אותו כל הזמן. ובאיזשהו שלב הבנתי שיש דברים שלא תלויים בו. אתם יודעים את זה? ברגע שהוא קובע, לקחו לדוגמה משהו שתבינו. נגיד שהוא קבע עכשיו שהשיער שלי בצבע שחור. והוא קבע שיש צבע לבן וכחול ושתני וצהוב וטורקיז ותכלת וכל מיני צבעים. באופן מיידי, ברגע שהוא קבע זה שיער שחור, הוא באמת נהיה שחור, באופן מיידי יש אפשרויות אחרות שמחושבות. זה לא לבן, זה לא תכלת, זה לא טורקיז, זה לא ירוק, זה לא אדום, זה לא... הוא רק קבע שזה שחור. באופן מיידי מחושב מלא אפשרויות מה זה לא. מה זאת אומרת? יש בורא נוסף, שהוא בורא מה לא נכון להיות. כמו שהבורא הטוב מוכרח להיות, מוכרח להיות בורא מכורח המציאות, חלל ריק אפילו, הוא מוגדר מה זה נקרא חלל ריק, נפח שמכיל כלום זה חוק, יש חוק שמגדיר מה נכון להיות, אוקיי? מכורח המציאות זה מוכרח להיות, זמן, מאפשר לדברים להתממש, מאפשר לאפשרויות להתממש, הזמן הוא מוכרח להיות כי אחרת לא יהיה קיום לכלום, זאת אומרת שהבורא הטוב הזה שמגדיר מה נכון להיות, מה ההגדרה של כל דבר, הוא מוכרח להיות קיים. כמו שהוא מוכרח להיות קיים, ככה מוכרח גם להיות בורא אחר שמגדיר מה לא נכון להיות. והם פועלים במקביל. אז בהתחלה, שזה שחור וזה לא טורקיז ולא לבן ולא תכלת ולא שום צבע אחר, זה לא מתנגש אחד בשני. אבל באיזשהו שלב הבורא הוא שמגדיר מה לא נכון להיות, הוא שאל את עצמו מה המהות שלי? המהות שלי להגדיר מה לא נכון להיות בעולם. אז אני רוצה שיהיה לי ביטוי במציאות. הוא החליט, מה לא נכון להיות בעולם? אוקיי, לא נכון לרצוח. אז אני אקבע חוק שמי שרוצח יסבול מזה. אם אתה הורג פרה, איבדת את האנרגיה שלך לשאר, יכול להיות באופן מיידי, הרגשה לא טובה, איבדת כוחות נפש מעצמך, אתה תרגיש משתגע. או שאתה, יהיה לך חוויה אחרת שתצביע על כך שתהית בדרך, תסכול, או מתח בחיים, או אנרגיות שליליות, או פחד, או חרדה, או קור רוח, משהו ייכנס בך, משהו, רוח שלילית, אנרגיה שלילית ייכנס בך. וזה לא זה, זה רק במיידי. אחר כך אם אתה אוכל את זה, אתה מכניס לך משהו מת לגוף, אוקיי, אתה תסבול שוב פעם, זה יעשה לך מחלות, חומציות בגוף, כל הדברים האלו. אז עם הזמן, תהיה חולה עם זה, אתה תסבול. אז הבורא הזה, הוא בעצם אמר, אוקיי, אני אאפשר לכם לעשות דברים מסוימים שהבורא הטוב לא רוצה שתעשו, וכדי שיהיה הבדל בין טוב לרע, אני פשוט אקבע שאתם תסבלו מזה. מי קבע את החוקים האלו? הבורא הוא שיבור מה לא נכון להיות בעולם. אז יש שתי בורים. יש מערכת אחת שנקראת אלוהים, ויש היא טובה, מה טוב מוחלט שהוא טוב לכולם, ויש מערכת אחת שנקראת שטן, והיא מגדירה מה רע, לא נגשים את החוקים שלו. זה הכל. אז אני פעם חשבתי שהבורא האלוהים והבורא השטן הם לא דמויות,
חשבתי שמדובר במערכת חוקים, חוקי האלוהים, חוקי הסתה, ובעצם כל חוק הוא אלוה, כל חוק הוא סתנה, כל חוק שלו, כל חוק שלו, ומדובר במערכות חוקים, ובאיזשהו שלב אני מתחיל להבין שמדובר פה בבורא ובורא, שאני יכול לייחס להם דמויות, יש להם תבונה, יש להם את כל הדברים האלו, יכולות לפתח חוקים, להמציא בעיות, למשל הבורא הרע ממציא בעיות, הבורא הטוב פותר אותם. אז זהו חברים, אני מקווה שהסרטון הזה עשה לכם קצת סדר בעניינים, וכעת אני לא מתוסכל על הבורא הרע, אני לא מאשים אותו, אני לא מבואס עליו, אני לא מתוסכל על הבורא הטוב, אני לא מאשים את הבורא הטוב, אני מבין שיש בורא רע שזה לא באשמתו, הוא קיים מכורח המציאות בלי שנרצה. ואם אנחנו רוצים לבטל אותו, זה תלוי בנו, אנחנו אחראיים על כך, אנחנו צריכים להשיג חלקת אדמה, לזרוע בעזרעים של הצפרי, לאכול רק פירות, לא לשתות מים, להחזיר את הקליפות מעל העץ, שהקליפה תחזור להיות פרי מחדש, לשים שיהיה שם הפריה והכל יעבוד כמו שצריך. אתם יודעים שלימון הוא, מה, הוא חמוץ, אך לא טעים. התרגלו לטעם חמוץ, אבל קר לימון ככה, לא לעניין. קח חושחש, הוא טעם מר, לא מתאים. פלפל חריף, לא מתאים. למה? יאללה חברים, אני לא רוצה להעמיס יותר מדי. אני מקווה שהסרטון עזר לכם. אם כן, תנו לייק לאלגוריתם של יוטיוב ויפרסם את הסרטון. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי! דרך חיים ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות, ואני אדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים, ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב, משמעותי ומעניין. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולקפוץ אל הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, בעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ בשפה האנגלית אם יותר נוח לכם.